תקרנות הרגעת החתול. אגב, אתם יודעים שאמא באה, נניח עכשיו היא חוזרת, במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים. לנו? אם היא נכנסת בקטע של להגן על הגורים, עלולה להיות תוקפנית. על אלינו? כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בנו איום, יכול להיות שהיא תבוא ותיקח אותם ותלך. יכול להיות שהיא תבוא ותתיישב. יכול להיות שהיא תבוא ותתיישב. אתה יודע איזה יפה זה יהיה לראות את את המפגש ביניהם? הם יקפצו עליה. הם יקפצו עליה. חמודים. אתה יודע, הם כבר בגיל שאם היא צדה, הם יונקים הרי. אה? די, תקשיב, תצלם את זה.